ברוכים הבאים ללוהט במטבח. אני ליאורוש, והיום נכין גלידוניות לוטוס ומסקרפונה. זה מסוג הדברים שעד שאין אותם יותר, לא מפסיקים לאכול אותם. אז קבלו את זה כהזהרה. זה סופר קל, אנחנו מתחילים, מכינים את הכל ממש ב-5 דקות, שמים במקפיא וחוזרים לזה מאוחר יותר. אני מתחילה בלשבור ביסקוויטי לוטוס. יש לי כאן 12 ביסקוויטים, אני פשוט מעבירה אותם לסקית. אז זה לא צריך להיות שבור לחלוטין, זה בסדר שיש קצת חתיכות יותר גדולות, זה לא צריך להיות לגמרי פירורים, אחרת הייתי טוחנת את זה. הרעיון הוא שיהיו לנו עוגיות בכל מיני גדלים. עכשיו אני שמה בקערה מסקרפונה, היא מאוד דחוסה, אז כדי טיפה להקליל אותה, אני מערבבת אותה עם שמנת מתוקן, עד שהמסקרפונה טיפה הופכת להיות יותר אוורירית, טיפה יותר פתוחה, טיפה יותר קרמית. אפשר לעשות את זה גם עם הטרפה. וכל פעם אני מוסיפה עוד קצת שמנת. איזה מרקם משגע. עכשיו אני מוסיפה קצת מלח כדי טיפה להעצים טעמים, ואבקת סוכר ממש בקטנה, וטורפת את הכל ביחד. איזה מרקם מושלם. ועכשיו אפשר לחזור ללקקן, אני מוסיפה פנימה את שברי הלוטוס, מקפלת אותם פנימה. טריק לשימוש נכון בשקיות זילוף. אז אני פשוט לקחתי את השקית שלי, היא הייתה ככה, בצורה של משולש, ואני מרכיבה אותה על מד ליטר או קערה גדולה, אני פותחת אותה מבפנים ופשוט מלבישה אותה על המד. אני הרבה פעמים רואה אנשים מסתבכים, שמים, זה לא צריך, אפשר לעשות את זה לבד. הנה, יופי של אביזר, יש לי שתי ידיים, ואני יכולה את הסיפור הזה למזוג פנימה. אפשר להשתמש בכל קרחוניות שאוהבים, אני ממליצה סיליקון כדי שיהיה גם קל להוציא מהן. אני משתמשת בתבניות קרח מרובעות, אני חושבת שזה הכי דומה לגלידוניות. אפשר גם להשתמש במלבניות או אפילו בלבבות, זה לא חייב להיות דבר אחד. בגלל שיש לנו כאן את העוגיות לוטוס וחלקן יותר גדולות, אני לא רוצה שהן יסתמו לי את השקית, אז אני חותכת חור יחסית רחב, ואני פשוט מתחילה לזלף. אני טיפה דופקת כדי לשטח, ככה גם הכל מגיע לכל מקום ובאמת ייווצר הצורה המרובעת שאנחנו רוצים. אם יש לכם מכסה תסגרו, לי יש, זה מאוד נחמד. ואני פשוט שמה את הסיפור הזה במקפיא ללילה עד שהוא קופה. ביי. אוקיי. שלום לגלידוניות שלנו שכבר קפאו והוצאתי אותן מהתבנית של הקרח. יש כאן ממרח לוטוס שהמסתי ואני פשוט הולכת לצפות את הגלידוניות. יש לנו את הקלשון הזה, אפשר להשתמש בו, זה לעבודה עם שוקולד, לא חייבים לרוץ לקנות אותו במיוחד, אפשר גם להשתמש פשוט במזלג. אני פשוט לוקחת גלידונית, זורקת אותה לתוך הלוטוס, מזיזה מצד לצד, שככה תקבל ציפוי טוב, מרימה עם הקלשון, דופקת כמה פעמים. אנחנו רוצים ציפוי יחסית דק. נותנת פה ניגובון ומניחה על המגש. אם צריך מדי פעם לחמם עוד קצת את ממרח הלוטוס, שום בעיה, אתם תזהו את זה לפי זה שהוא טיפה יסמיך. גלידוניות, מסקרפונה ולוטוס. את המתכון הזה ועוד מתכונים אחרים שלי תוכלו למצוא באתר ערוץ האוכל והחיים הטובים, אז רוצו לשם לקטוף. ביי אוש!